אני משחק מולם, אני עושה את הצד, אני מחכה לרגשים, קשר עין אליי, 7, עשינו שוק לפרטיקדו, תמיד, 7, תמיד, מביך אותך קצת? והמקום הרגילה, הכל זה מתחיל, אתה צריך כזה? מהמקום הזה, 3, 5, 7, שופלה, הכל זה מתחיל, 5, 6, כל זה מתחיל משני דברים, מתחיל מהקצר, 5, 7, 1, 3, 5, זה לא מהיר, אבל רק משתלים מצד לצד כמו דנדר, 5, 7 ואז נכנס לזה כל אחר, 5. רציתי לעשות עוד משהו, אני אעשה אותו שיעור הבא, קצ'ר תוך כדי ריקוד קובאני רגיל, 3, 5, 6, הפלות הלוקה, וכל האפשרויות של כסף. ככה. אם כבר את מדגימה איתי, עושה את הסוף. התחלנו בסון. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, קוויק, קוויק, לא חשוב המסגרת פה. 6, 7, 8, ואם הקצב מהיר מדי כנראה שזה לא סון כי אנחנו נערוך אותה. 4, 6, 7, 8, לא, חלש. 7, 8, 3, 4, כל מה שאני צריך לקרוא שיקרה כדי שאני אשנה ביקום, זה לשנות ביקום. 6, 7, 8, זה לפנות למקום, לעבור מאיפה שמתרצף איתנו. ימין אליי, שמאל אליי, סגנון די לכנות. 3, 4, 7, 8, 3, 4, 7, 8. חשוב החלק, תמשיכים, 3, 4, הרציפות גם פה. 3, 4, אפשר לעשות את זה לחוד מאוד יפה, גם בנות, גם בנים. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 3, 4, 7, 8. זה הצד השני של המטבע של מוזיקה קובאנית. בדרך כלל יש לו את זה, או רומבה. 7, 1. בדרך כלל יש אחד מהשניים האלה. בשילוב כל הבלגן מסביב שאף אחד לא מכיר חוץ מזה. 7, 1. איך יודעים? מה 70? זה כל מה שאני יכול להגיד. אם אני רואה משהו שמאוד 4, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 7, 8 כנראה שזה סוד 8 יש מיליון שירים של דומנה שמתחילים ככה שיר הראשון שלנו זה לחייל בדיוק ראשון, כן? אתה לא משפיע אף אחד, לא אומרים שהוא עושה 3, 4, 7, 8 3, 4, 7, 8 זה נהדר. זה עכשיו רומבה, לי זה פחות מוזר ויש שירים בדרך כלל שאלה יודע שהוא מבקש את זה מאיתנו להוציא את הקוף מאיתנו בדרך כלל שהוא מבקש את זה ואני מוכן תמיד לתת מה עוד היה לנו? היה גם שאלות טוב בואי נבחן היה לנו קטע של להלטס דרך ברכיים ציר אחד ותציר השני שאני מאוד תעבדו מה קורה מסתכלים דרך טרפת שני הצירים האלה ייתנו לנו סיפור פה ימינה או שמאלה אבל החלק שהכי חשוב בכל הסיפור הזה שני הצירים זה לדעת איך להעביר משתלים נכון משתל ייכנס בסיבוב קדימה יצא בסיבוב אחורה או ייכנס בסיבוב קדימה יצא בסיבוב אחורה אני יכול לעשות גם את כל דבר הפוך זה עובד אבל זה מוזר זה עובד אבל לי לפחות עדיין זה מוזר זה עובד צעד הסבלותו תקשורת אני לא יכול להדגיש את זה מספיק קשר עין בחיוך תמיד ולהוציא את כל מה שאני מרגיש באמצע הריקוד כלפי השיר, כלפי הסימונים שכרגע תוך כדי הריקוד הפסטי זה עושה לריקוד יותר נעים והפרגון הקטן הזה דרך דסבלותו תבואו 5 פעמים ואז אני אגיד לך חזרנו עוד פעם על העניין של חזרנו עוד פעם על העניין של 4, 3, 5, 7, 3, 5, 7 זה כל הצד לא
מתוחכם מדי, ללכת. הנה, נעבור 5, 7, 1, 3, 5, 6. מה שעושה את זה יותר מובן זה כתפיים אחורה. כתפיים אחורה לגל, עד לידם. ולדעת לשים את הידיים. 1, 3, 5, 1, 3, 5. 7 זה היה שיעור קודם. 7, ורק להוציא את הכוח ממני בצורה הזאת. זהו, זה דבר אחד ששכח